מרחב נשימה בשתי דקות. אתם מוזמנים לעצום את העיניים ולא חייבים לעשות זאת. זו איזושהי יצירה קודם כל. אני מביאה את המודעות שלי למה שקורה איתי ברגע הזה. מה אני עושה? אני יושבת, אני עומד. ואיפה אני נמצאת? אני בסלון, אני בחדר. ומה קורה איתי עכשיו? אני רעב, עייף, שבעה, חסרת סבלנות, שמחה, מתרגש. כל תחושה, כל רגש, כל מצב. ואפשר שוב לשאול, ומה עוד? למה עוד אני שמה לב שקורה לי ברגע הזה? יש לי מלא מחשבות, אין לי מחשבות. יופי, בדיוק, רק לשים לב. ומכאן אפשר להעביר את תשומת הלב ולשעות לרגע רק עם הנשימה. עם כל שאיפה וכל נשיפה. לאפשר לעצמי לנוח בתוך הנשימה. אפשר להרחיב את המודעות אל הגוף כולו. לחוש את הגוף כולו, את המנח שלנו, את הנשימה שזורמת, את כל מגוון התחושות ברגע הזה. יופי, ממש ככה. הגענו לסיום התרגול. אמרו לעצמכם תודה על שהקדשתם 2 דקות לעצירה. 2 דקות של תשומת לב לעצמכם. תודה.